אתם רוצים לשמוע לצני הדור? יום אחד, הייתה כתבה, לא להאמין, כתבה בעיתון, כתבה שקרית, וכולם פה להאמין את זה. אברך מקבל לחודש פסקורת בזמנו, זאת אומרת לכם לפני איזה 5 שנים, 7,000 שקל. זה רק כתבו בעיתון. 7,700 לא מקבל. המדינה משלמת נכון ליום לאברך 300 שקל. מה? 7,000? אז אחד אמר לי, מה, כן, אברכים קבלים 7,000 וזה. אמרתי, טוב. אמרתי, תכף תראה איך הוא, איך הוא בעצמו סותר את עצמו. אני ככה אוהב לעשות לאנשים. העברתי נושא, אמרתי לו, מה דעתך שהבן שלך ילמד תורה, יהיה בישיבה, יהיה באברך כולל? מה אתה משוגע? אמרתי לו, למה? ממה הוא התפרנס? אמרתי, מה התפרנס? 7,000 שקל בחודש. הוא בעצמו לא מאמין מה שהוא אומר, אבל זה כיף, זה ניצח כזה, זה כיף, זה... אמרתי לו, אם הם מקבלים 7,000 שקל בחודש, הייתי רואה כל החילונים באים לכולל. 7,000? באים ויושבים? כולם לא באים. איזה 7,000? אברכים מתפרנסים, מסכימים של 1,200 שקל בחודש בחודש, אתה מדבר על שטויות. וזה אחרי שהישיבה משלימה להם, שעושים כסף מנדיבים כדי לעזור להם. המדינה נותן 300 והוא צריך להשלים את השאר? על מה אתה מקשקש? אנשים פולעים כמו שם, מה שבע אלף? תביא, תביא לי שבע אלף, אני בא. איפה שבע? זה לא להאמין. רציתי להתקשר להוא שאמר 7,000 ולצבוע ממנו על כל השנים. חסר לי, קיבלתי פחות בהרבה. שתשלים לי 7,000 רטרואקטיבית, אני רוצה חזרה את כל הכסף. 7,000. אתם מבינים? אנשים פולעים את כל השטויות האלה. לצנאי אותו. יש כאלה? חושבים שעיתון זה גמרא. מה קרה לך? מפורש היה כתוב בעיתון. מה מפורש? מה זה גמרא, מה זה מרשה, מה מפורש? מי כתב את זה? מי עומד אחרי הכתבה? איזה אינטרסנט, איזה אחד ששונא דתיים, אז נוח לו לכתוב איזה כתבה שקרית. על מי אתה מאמין? מי עומד מאחרי הכתבה בטלוויזיה? מה קרה לך? אמרו מפורש בטלוויזיה. מי אמר? מה אמר? מה הם אומרים? מי האנשים האלה? מה המגמה שלהם? מה המניעים שלהם? אתה מאמין? זה לא להאמין, רבותיך, אנשים הולכים ממש תנועת העדר.